ואני מסתכלת בשמיים, ואני רואה מלא טילים, אני אומרת, וואו, כאילו, מה, ככה זה תמיד? כרמל, שהייתה שם במסיבה ברעים, עבדה בהפקה וקיבלה את פניהם של האורחים הרבים שזרמו לשם. לא הייתה יכולה לענות על דעתה שעוד רגע היא תיאלץ להתמודד עם מצבי אימה ותופת. אז אני מתחילה לעבור בין האנשים ולהכניס אנשים פנימה. ואני מרגיעה אותם, ואני אומרת להם, כולי בסדר, אל תדאגו, כמה דקות בטח זה יירגע. ואז אני אומרת לעצמי, רגע, יש לי ילדה בבית. אני לא יכולה להישאר פה, אני לא יכולה לקחת את הסיכון, חס ושלום, ייפול פה טיל או משהו, אני לא יכולה לקחת את... אין לי את הפריבילגיה להישאר פה ולעזור פה לאנשים כשיש לי ילדה קטנה בבית. הרבה מהתעוזה ומהאומץ ומהכוח שהיה לי, זה באמת בזכות זה שפשוט חשבתי על הבת שלי. ברגע אחד היא מגיעה להחלטה שכנראה הצילה את חייה, לעזוב את אזור המסיבה ופשוט לנסוע הכי רחוק שאפשר. אני ממשיכה לנסוע ואני בעצם רואה בערך 4 או 5 שוטרים עוברים אותי עם נשקים שלופים, עם אקדחים. אני שומעת פתאום צרחה מטורפת, הבחורה מולי פותחת את הדלת, כל אדם נופלת. וואו, אני לא מבינה מה קורה. אנשים רצים אליה, כולם צועקים, ירו בה, ירו בה, ירו בה. ואז פשוט, בום, בבת אחת אני רואה את כל האנשים מהמכוניות יוצאים החוצה ומתחילים לרוץ. וגם אני משאירה את הרכב שלי מותנע, כל הדברים שלי באוטו, התיק שלי, אני רק לוקחת את הטלפון ומתחילה לנוס על נפשי. אנחנו שומעים יריות ואת הבומים, הכל מתערבב. אבל פתאום אתה מתחיל לשמוע טה-טה-טה-טה-טה-טה. אתה מתחיל לשמוע יריות של נשק קל. שוק. אני לא מאמינה. אני מרגישה כמו בקטע מסרט. אני לא מאמינה שיורים עליי עכשיו. והכדורים שורקים. ברגליים שכבר עבדתי כל הלילה ולא אכלתי. ואני עייפה, עייפה, ואני צועקת ואני בוכה לאלוהים ואני אומרת לו, מדברת איתו. ופשוט אני אומרת לו בלב שלי, בבקשה, תציל אותי בשביל הילדה. אני כבר רואה בעיניים שלי איך מספרים לו ואיך מסבירים לו שאין לאמא יותר. וסביבנו אנשים נופלים. מטווח, אנחנו במטווח. אנשים נופלים מכל עבר, בצרחות אימה. ובמסע הארוך, בתוך האימה והרוע הבלתי נתפס, כרמל פגשה גיבורים ומלאכים שהצילו אותה. המלאך שקוראים לו הראל עצר לי את הרכב. הדלתות נפתחות ואנשים בהמוניהם מתחילים להיכנס פנימה. הם נכנסים בבגאז' ואנשים מתחננים על נפשם להיכנס. אנחנו מנסים להכניס כמה שיותר אנשים. והמראה הזה של האנשים האלה שלא נכנסו לא עוזב אותי. ואנחנו מתחילים לראות טנדר עם אנשים בשחור. דואר לעברנו, אנשים מלא מלא עומדים שם מאחורה, וזה נראה לא טוב. זה היה נראה כמו מחבלים. בשלב הזה, כרמל וחבריה יורדים מהרכב ומתחבאים בשיחים. שמים עלינו ככה, מתחפרים קצת בעלים, מחובקים כולנו. בזמן הזה שאנחנו במחבוא, יריות, ואנחנו לא מבינים איפה הצבא, איפה המשטרה, איפה כוחות הביטחון. כבר עובר זמן, עבר המון זמן. מה קורה פה? איפה כולם? איפה כולם? אנחנו נטושים לחלוטין. יש לי תמונה שבעצם אני אומרת לחבר'ה שאני מקווה שזה לא התמונה האחרונה. בואו נעשה תמונה שאנחנו מחייכים, אנחנו אנשים חזקים ואנחנו ביחד. ובאיזשהו שלב בעצם הגיע קצין, צועק שם, יש פה אנשים, יש פה אנשים. ואנחנו מתים מפחד כי אנחנו לא יודעים אם זה מחבל או מישהו שבא לעזור לנו. עומרי מחליט לסחול לעברו ובעצם לקחת את הסיכון, אשתו בוכה ואני מחבקת אותה ואני כולי תפילות שהוא יהיה בסדר. ואחרי כמה זמן הוא צועק אלינו וחוזר ואומר שהכל בסדר ושנצא מהמחבוא. ואנחנו רואים קצין לבד, בחור דתי, הוא פשוט הלך וחיפש אנשים לבד, לבד. והוא הגן עליהם והסתיע אותם לכפר מימון. מקבלת אותנו משפחה דתית, מהממת. אנחנו בין הראשונים שמגיעים לשם, פה יש שם כמה חבר'ה.
יש שם היסטריה, המון בכי, את אנשים עדיין עם הנצנצים ועם האיפור ועם הבגדים של המסיבה, ויש שם עוד בחור שנובל טלפון שבעצם שלושה מהחברים הכי טובים שלו נרצחו. ואני אומרת, וואו, שלושה חברים? לא הגיוני, בבת אחת הלכו לו שלושה חברים? אומייגד, רגע, מה עם החברים שלי? כרמל שניצלה מהטבח האכזרי שביצעו מחבלי החמאס הנאצים, חזרה הביתה בשלום. וכשהגיעה לשם, הכתה בה ההבנה על החברים הרבים שנרצחו. זה עוד שם ועוד שם, ולבחור... לבחור לאיזה לוויה ללכת. ואנחנו מתחילים לקבל סרטונים של חטופים שאני מזהה אותם, וצוות של ההבטחה שעבדתי איתם. ופתאום אני מבינה, רגע, וזה, והחבר הזה, ורגע, הוא לא עונה, והוא לא... וואו. ואין לך אפילו מקום לאבד את הטראומה שלך ואת מה שעברת, זה פתאום זניח וזה לא משנה. ופה מתחילה הטרגדיה הבאה של להבין שהמון מהחברים נרצחו. המון מהחברים פצועים בנפשם. חבר טוב שלי שבעצם היה לו שם, הוא דרוזי, והיה לו שם דוכן של אוכל, והוא מבין ערבית, והוא שומע מה אומרים, הוא שומע להרוג אותה או לחטוף אותה, יפה? מה אתה אומר, יפה? לחטוף אותה או נהרוג אותה? נאנוס אותה? מה אתה אומר, יפה מספיק בשביל שנאנוס אותה? הוא רואה איך הם לוקחים אנשים ורופים להם את הראש, והם צוחקים. המעבר בין התופת והמעשים האכזריים לחיבוק של הילדה הקטנה שלה, זו שנתנה לכוחות ברגעי הזוועה כשהרגליים כשלו, שובר את הנפש. לחבק אותה כל חיבוק, אני שינה איתה בלילה עכשיו במיטה, אני לא יכולה. אני לא מסוגלת לראות אותה שינה לבד בלילה, אני קצת מפחדת שיקרה משהו. קיבלתי מתנה, זכיתי לראות את הילדה שלי עוד פעם.